אתם יודעים שאולפני האחים דריפי עושים סרט על איש הים ונער הקסם? לא יכול להיות שהם עושים סרט עלינו. אבל הם כן, והם משתמשים בשחקנים. אנחנו נעשה סרט אמיתי של איש הים ונער הקסם, ממש כאן בבית האבות. באמת? כן, וכשנעשה זאת, נחפר על העוול שנגרם לכם על ידי אולפני האחים דריפי והשחקנים שלהם.